מאמי, מה העניינים? היי בייבי, יש משהו שאני צריכה לדבר איתך עליו. אני גופע ברעב, לא אכלתי כלום כל היום. יש משהו שאני צריכה לדבר איתך עליו. מה? אני רוצה לצאת לטייל בעולם, לפגוש תרבויות. גם אני רוצה לטייל. נטוס אחרי הלימודים. אני לא יכולה לחכות, אני רוצה עכשיו. ומה איתי? אני אוהב אותך. זאת בדיוק הבעיה, רק אתה מחזיק אותי כאן. תבין, אני צריכה חופש. את צריכה חופש? אני לומד 24 שעות ביממה ואת מתלוננת? אני חי כמו זונה. זונה? 2 שאני סוחבת את החרא שלך כמו זונה. החרא שלי? בשביל מי אני עושה את זה? לומד כמו איזה זונה. אתה זונה? אני זונה! אני מכבסת עולה כביסה, עושה הכל כמו זונה! לי יותר קשה. אוי, זה ממש עצוב. אולי גם אנגב לך את התחת ואתלק אותו. כי חוץ מזה אני עושה הכל בבית הזה. אתה חושב שאני הזונה שלך. סליחה? מי בבית הזה זורק את הזבל? תקשיב, תחזור לאמא שלך, אני טסה בחודש הבא. הספיק לי להיות הזונה שלך. אם את טסה, לא יהיה לנו עתיד ביחד. מה זה פה? בית זונות? לא, זה בית זונה. סבבה, מה יש לאכול? פתיתים.